הנשיא, כבוד השגריר, כבוד יושב ראש פדרציה, דודי ושמעון, ידידים. לאחר שיחה כל כך מרשימה ומרגשת של הנשיא של האוניברסיטה על שורשים הונגרים שלו, גם אני רוצה לדבר על השורשים שלי, אבל אני חייב להגיד שאין לי אמא או אבא או סבא או סבתא שנולדו או גדלו בהונגריה, אבל אבא שלי שירת 5 שנים במלחמת העולם השנייה בצבא האדום, ונסוג מגבול של ברית המועצות לקווקז, ואחר כך חזר לאוקראינה, לבלרוס, לרומניה, להונגריה. וקרבות הכי קשות, מכל הזיכרונות שלו, קרבות הכי קשות היו בבודפסט. בבודפסט הוא היה תתחן, אז לא היה צריך להגיע לגישה ישירה עם האויב, אבל בבודפסט היו קרבות מטווח אפס, הוא היה יושב בבניין ומכוון אש לתתחים, בכמה למטה וכמה למעלה היו נאצים, ואחרי קרבות היו מפגשים עם יהודים. פתאום פעם ראשונה, הוא הבין שזה פעם ראשונה, מה שהוא התחיל להגיע למקומות שכבשו נאצים באוקראינה, בבלרוס, ברומניה, בהונגריה, פעם ראשונה שהוא רואה יהודים שנשארו. והוא מתחיל לדבר איתם בשפה, שהייתה השפה של ילדות שלו, שכמעט שכח, כי בזמן של ברית המועצות לא היה אפשרות להשתמש בה, ביידיש. ופתאום כל הדבר הנורא של שואה, פעם ראשונה הוא שומע ומבין, ומנסה לעזור עד כמה שעכשיו. אז אני לא ראיתי בחיים, אבל כשנולדתי ואני זוכר לא רק סיפורים, לא רק תמונות של בודפסט, שנגרסה, אבל אני זוכר איך ב-1956 אבא שלי ממש מכניס ראש בתוך רדיו בשביל לשמוע BBC למרות לכל הרעשים שקגב עושה, והוא מבין שטנקים סובייטים כבשו בודפסט, ואני זוכר איך הוא אומר, אני מאוד מקווה שיהודים שנפגשתי איתם אז הצליחו לברוח. ועכשיו אני, בתור יושב ראש הסוכנות, מסתכל על הסטטיסטיקה של עלייה בקשר במשך כל השנים, ויש שם שנה מיוחדת מכל השנים, שנה מיוחדת 1957, כאשר 7,200 יהודים באו מהונגריה, אז אני חושב. אז כנראה באמת באותה שנה שטנקים כבשו הונגריה, הרבה יהודים הצליחו לברוח. טוב, אם אנחנו נבוא להיום, קרה דבר מאוד מעניין. אין ספק שבודפסט היום זה מרכז של יהדות מזרח אירופה. יש שם היום בערך 100,000 זכאי חוק השבות ובערך 50,000 יהודים לפי הלכה. אני חייב להגיד, כאשר התחלתי לפני 7 שנים בסוכנות, היו 35,000 יהודים לפי הלכה ו-70,000 זכאי חוק השבות. אז הייתי רוצה מאוד לקחת קרדיט ולהגיד שמאז שאני יושב ראש הסוכנות, יותר ויותר יהודים מהונגריה, משפחות מביאות אותם לעולם, אבל זה לא בגלל זה, זה בגלל שיותר ויותר יהודים חוזרים לשורשים שלהם. יותר ויותר אנשים מוכנים להכיר, מוכנים להגיד שאנחנו יהודים ואנחנו רוצים לדעת על השורשים שלנו. ועל כן, ב-2010 הסוכנות היהודית פתחה מרכז ישראלי, זה משהו מאוד מיוחד בשביל אירופה, זה שיתוף פעולה של קהילה וסוכנות היהודית במדינת ישראל. זה מרכז שהוא מלא פעילות, ושם ביחד עם הסתדרות ציונית אנחנו פתחנו המרכז, למעשה, הסתדרות ציונית ביחד עם הסוכנות היהודית, פתחנו מרכז הרצל, וחתמנו על הסכם לפני שנתיים עם ממשלה, עם קהילה המקומית, הסתדרות ציונית והסוכנות היהודית ביחד, חתמנו על הסכם על שיתוף פעולה במאבק נגד אנטישמיות, ובאמת יש שיתוף פעולה
יצא מן הכלל בינינו מוסדות לאומיים, בין מדינת ישראל, בין קהילה וממשלה. מצד אחד יש אתגרים, יש אנטישמיות, לצערי זה אחד ממרכזי האנטישמיות, מצד שני יש שיתוף פעולה והרבה הרבה פעילות ציונית. בסדר. יש גם מקום לביקורת חריפה על דברים שהממשלה עדיין לא מטפלת, במוסדות לאומיים. בשביל זה אנחנו מדינה חופשית ודמוקרטית, שאנחנו לא רק עושים, גם מבקרים. תודה רבה. ואני רק אזכיר לך, אני בטוח שאתם בסמינרים שלכם תדברו הרבה. אחד מהרבה פרויקטים רבים שאנחנו עושים, פרויקט מניינים, שזה הרבה צעירים ממדינות שונות של מזרח אירופה, אבל מרכז הוא בבודפשט, בהונגריה, לומדים במשך שנתיים, באים לישראל, לומדים איך להיות מנהיגים, וכל אחד לוקח אחריות על איזשהו פרויקט ציבורי, שכל המטרה לחזק זהות יהודית. ודבר אחרון שאני רוצה להגיד, יש שם יד מאוד, או מקום מאוד מרגש. זה נעליים מכוונים לנהר, כן? זה להזכיר על יהודים שזרקו אותם לים. ואני... לנהר, נו כן, בטח לים, אבל... אז אני רוצה להגיד, יש בזה משהו סמלי. כי זה נעליים שכאילו מכוונים אותך, אבל לא לעבר שני של הנהר, אלא לתוך המים. אבל אנחנו עברים, למה? מעבר השני. אז עם כל מה שקרה באירופה היום, אז אם לחשוב על גורל של יהדות אירופה, או שאנחנו יכולים לדבור שם בתוך ים של שנאה שיש היום לצערי אנטישמיות חדשה באירופה, או שנעבור לעבר שני, וכאן במדינת ישראל, באמת, זה המקום שאנחנו נשמור גם על מורשת, גם על היסטוריה, גם על העם שלנו. תודה רבה. תודה רבה.